יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת
החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ
הרפתקאות, ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, היא לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום
בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע, בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות.
ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע. לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעזרו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע. יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו
יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות. ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות, מרשל רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי, כן, כדאי לחכות. יחידת החילוץ היא במהרה תופיע, יחידת החילוץ תעזור וגם תרגיע. בלי שום בעיות תימצאו פתרונות במפרץ הרפתקאות. זו יחידת החילוץ, יחידת החילוץ. יחידת החילוץ היא במהרה תגיע, לצרה נקלטה במפרץ הרפתקאות.
ריידר והחבורה יעשו בלי בעיות. מרשל, רבן, צ'ייס, רוקי, זומה, סקאי,